שלום חברים, מה הייתם נותנים עבור הכנסה נוספת מהצד, שמוסיפה לכם סכום של כמה אלפי שקלים בחודש, ודורשת מכם השקעה והתעסקות נמוכים? שימו לב לדירה הזאת. את הדירה הזאת רכשנו במחיר של 625,000 שקלים. היה לנו הון עצמי של 50,000 שקלים, לאחר השבחה של 150,000 שקלים, בכסף שהשגנו בעזרת מימון חכם, הזכרנו אותה במחיר של 4,800 ש"ח לחודש. הדירה הזאת הניבה לנו תשואה של כ8%, הרבה מעל כל מה שמציעים לכם היום בתוכניות החיסכון השונות. יותר משוק ההון וכל אפיקי ההשקעות המסוכנים. לאחר 6 חודשים זיהינו הזדמנות ומכרנו אותה במחיר של 1,100,000 ש"ח. העסקה הזאת הכניס לנו רווח כולל נקי של 250,000 שקלים. שלום לכם, אני אלעד. ואני יבגני. בני 35, חברי ילדות. אנחנו משקיעים בנדל"ן מזה עשור ומנהלים מכללה מצליחה שהכשירה כבר כ600 תלמידים. בשנה האחרונה בלבד עשינו מעל 30 עסקאות נדל"ן בארץ. כולן היו רווחיות. בימים אלו העלינו לרשת סדרת סרטונים שמציגה את הדרך שלנו לעשות עסקאות בעולם השקעות בנדל"ן, ומלמדת אתכם איך גם אתם, כמונו, יכולים לצלול פנימה אל התחום. זוהי סדרה פוקחת עיניים, ללא תשלום, שבה אנחנו לוקחים אתכם דרך 5 הצעדים שפיתחנו, אל דרך ייחודית שבה אנחנו עושים את זה מדי יום. עשרות אלפים כבר צפו בסדרה הזאת, והביקורות מפרגנות ומרגשות. הצטרפו אלינו דרך הקישור המצורף לפוסט הזה, וגלו איך דירה מניבה ממש כמו זו, יכולה לספק לכם הכנסה פסיבית שתטפח את החסכונות שלכם, ותגדיל אותם עם תשואה גבוהה. כל זה בסיכון שואף לאפס ועם הון עצמי נמוך. שתהיה לכם צפייה מהנה ומעשירה, תרתי משמע.